היי, אני קרקון, אני רוקדת במסגרת מקצועית מאוד מאוד אינטנסיבית על בסיס יומיומי. במהלך השבוע אנחנו מופיעים הרבה מאוד עומס על השרירים, על המפרקים, ובגלל זה אנחנו מן הסתם גם נוטים להיפצע וככה להיות יותר רגישים לפציעות ולדברים האלה. כבר הרבה מאוד שנים שיש לי בעיות בקרסוליים, בזמן האחרון גם הרבה עומס על הברכיים ובגב, מגיעה להמיר לטיפולים על בסיס שבועי. אני מקבלת טיפול של קינזיוטייפינג ודיקור סיני. התוצאות ממש נראות אפילו ממש במהלך הטיפול עצמו, וככה גם להמשך ולטווח הארוך. מגיעה לתחזוקים, אני מאוד מאוד ממליצה, עזר לי באמת בכל דבר שהייתי צריכה. תודה אמיר, ואם אתם צריכים אז רק תבואו.